כפר פונטיאש, נמצא למעלה על ההר, מרחק של 3.2 קילומטר בהליכה. תראו את השביל, יש אנשים שהולכים, זו ירידה ועלייה מאוד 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 קשה. אנחנו עשינו את זה עם רכבים, הנה שני אלה רכבים שעוברים בכביש הצר. זה חלק מהכפר, גם שמה יש, גם פה למעלה. לפי ההסברים של המדריכה, חלק מהתושבים עוזבים כי מאוד קשה לחיות פה, מתקיימים מחקלאות. הנה פה יש טרסות, וגם פה רואים טרסות, ממש יפה, ליד פונטה דו סול באי סנטו אנטאו, יקה ורדה. הדרך הזאת ממשיכה הלאה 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 עד לחוף, מי שרוצה ללכת הרבה יותר קילומטרים. אז הנה שלושת אלפים מאתיים קילומטר, סליחה, 3,200 מטר.